שמור עד יהיה רצון שהשם ייתן לנו דיבורים, יחזק אותנו, יקרב אותנו, יעורר אותנו. ישתבח שמור עד שכל הדיבורים בעזרת השם יהיה לרפואה שלמה של הרב שלום בן ימנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בדיבור, בלב, בבריאות שלמה. וכן בעזרת השם להצלחת כל החיילים. כל החיילים שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם בגופם ונפשם, יחזיר אותם לביתם בריאים ושלמים, כל החטופים, השם ישמור אותם, ישמור אותם בבריאות, בריאות הגוף, בריאות הנפש, יחזיר אותם לביתם בריאים ושלמים, במהירות, במהירות, בעזרת השם, וכל החולים, השם ישתחלה להם רפואה שלמה. בעזרת השם, בעגלה ובזמן קריב, ותיגמר המלחמה הזאת, תיגמר המלחמה, תבוא הגאולה ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברחמים יהי רצון. אמן. אז היום, בסייעתא דשמיא, נדבר קצת על שלום בית, ונראה אולי עוד איזה כמה, עוד איזה נושא שתיים, מה שהשם ייתן לנו. אני כמובן לא ראוי לדבר לא על שלום בית ולא על שום דבר. אנחנו כולנו מתחזקים ביחד. אני סך הכל מעביר מה שכתוב. מה שצדיקים כותבים אני מעביר. לא מוציא שום דבר מהבטן שלי. אני מדבר לעצמי בראש ובראשונה, שכולנו נתחזק, נתקרב להשם מדבר שאין לנו חיים טובים, חיים יפים. יהי רצון. יש לרב שלום ספר, כולו מדבר על שלום בית, הספר נקרא "בגן השלום". שם הרב כותב בהתחלה דבר מפחיד מאוד. מצד אחד מפחיד, מצד שני מעודד. מה הוא כותב? הוא כותב שכמה צדיקים שראו את הספר הזה בגן השלום אמרו לו שמובטח שכל מי שילמד בספר הזה בגן השלום כל יום ויחזור עליו ויעשה מה שכתוב שם מובטח לו שהוא יבטל ממנו ומבני ביתו וממש מכל הסובבים אותו כל גזרות קשות ורעות, וישפיע על עצמו רק השפעות טובות וישועות. למה? כי צדיקים אומרים שחס ושלום, רוב הצרות ורוב הדברים הרעים והגזרות הקשות שיש בעולם, זה צדיקים אומרים, אני לא מבין כלום. הם אומרים שזה רק בגלל צערן של נשות ישראל. שהבעלים שלהם לא מכבדים אותם כראוי. וחס ושלום, יש הרבה דמעות של נשים, ולב כואב ודברים. השם ירחם, וזה גורם קטרוג גדול גדול מאוד בשמיים, השם יצילנו, וזה חס ושלום מביא צרות. אז לכן אומרים, אז אומרים, לומדים קל וחומר. ומה אם דמעה חס ושלום של אישה, או צער של אישה, גורם כזה קטרוק בשמיים, חס ושלום, אז נלמד מידה טובה. מידה טובה מרובה על מידת פורענות פי מאות אז קל וחומר, קל וחומר, מה מעורר חיוך של אישה ואושר של אישה? מה זה מעורר בשמיים? איזה טובה זה עושה, איזה איזה, איזה שעשועים זה עושה למעלה. שאדם גורם שאשתו תרגיש טוב, ואשתו תהיה שמחה. איזה, איזה, איזה ישועות יהיה לבן אדם הזה. איזה טובה הוא נותן גורם לעצמו ולכל העולם כולו. אדם שמשמח את אשתו. אז בעזרת השם, יהי רצון. שהשם ייתן לנו דיבורים טובים, מחשבות טובות, שנזכה כולנו להתחזק בדבר, בדבר הזה שהוא כל כך, כל כך, כל כך חשוב. כתוב בגמרא, כתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא מוחה את שמו, מוחה את השם שלו, הקדוש, שם המפורש שנכתב בקדושה, מוחה אותו על המים כדי שיהיה שלום בין איש לאשתו. כמה, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה שלום בין איש לאישה, כמה, כמה, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה בזה. אז בעזרת השם, הגמרא אומרת, נתחיל בזה, הגמרא הקדושה אומרת, הוקירו לנשייכו, כי איכי דתתעתרו. פירוש הגמרא, הגמרא אומרת, תכבדו את הנשים שלכם. למה? כי יחידי תתעטרו, בשביל שתהיו עשירים, תתעשרו. הדבר הראשון, העושר הפשוט זה עושר גשמי, פרנסה. צריך לדעת, כתוב בכל הספרים הקדושים. שעיקר הפרנסה והשפע, כל השפע שבא לאדם, זה בא בזכות אשתו. צריך לדעת את זה. השפע הגשמי הגשמי, הפרנסה, הכסף שמגיע לבן אדם, זה בזכות אשתו. ככל שהאישה יותר שמחה, הנפש שלה יותר מאושרת. כך כותב רבנו, הרב מביא את זה בגן השלום. הפרנסה מגיעה מאור נפשה של האישה. מזה מגיעה הפרנסה הגשמית, הגשמית. שאדם משתדל לשמח את אשתו, לשמח את אשתו, לא להשרות חס ושלום אווירה, אווירה של מתח. יש נשים גם לא אומרות מסכנות, יש נשים לא אומרות. היא לא תגיד לבעלה מרוב שהוא חס ושלום כזה, היא לא תגיד לו. והוא, ואחר כך, כן, הוא חותך לעצמו את הענף שהוא יושב עליו. הפרנסה באה לבן אדם בזכות אשתו, בזכות אשתך באה לך פרנסה. ככל שיותר תשמח אותה, תכבד אותה. זה עבודה, אנחנו לא אומרים שלא. תכף נדבר על זה בעזרת השם. שלום בית זה עבודה. אבל אתה צריך לדעת מה, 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 מה אתה מרוויח, במה אתה משקיע. צריך לדעת במה אנחנו משקיעים. זה גמרא קדושה, הגמרא אומרת, הוקירו לנשייכו כי יחי דתעטרו. אתה רוצה עשירות? רוצה פרנסה בקלות? רוצה שפע? הוקירו לנשייכו, תכבד את אשתך, תייקר אותה, תשמח אותה. להגיד לה מינים טובות, שכל היום היא תהיה שמחה, היא תהיה מאושרת, היא תרגיש, אה, איזה בעל יש לי, איזה מתנה יש לי. כמה הוא משמח אותי. ככה אישה צריכה להרגיש. המרוויח הראשון שיהיה מזה זה הוא בעצמו, זה הבן אדם. גומל נפשו איש חסד. אדם שעושה חסד, הוא עושה חסד עם עצמו קודם, גומל נפשו. הוא הראשון שמרוויח מזה. והחסד הראשון והאמיתי, החסד הראשון זה קודם כל בבית של הבן אדם. זה החסד. יש אנשים, כן, אני מדבר לעצמי, יש אנשים בחוץ, גדול. בחוץ, להיות הבן אדם הכי טוב בעולם, לחייך לכולם, לפרגן לכולם, להיטיב לכולם. מי שבא לדבר איתי, להתייעץ איתי, יש לי את כל הזמן שבעולם. לפרגן לו, לתת לו עצה ותושייה וזה, כל הזמן שבעולם. רק מגיע לאשתי, פתאום, פתאום אין זמן, פתאום כבר אין לי סבלנות, אין לי כוח לחייך לא... איפה כל הפרגונים? מחמאות נותנים לכולם, מחמאות לאישה, פתאום הפה נסתם. למה, למה זה ככה? צריך לדעת, צריך לדעת, חייבים לדעת איזה סוד גדול. רבנו כותב מפורש, כולם מביאים את זה. רבנו כותב שיצר הרע אורב על השלום בית. יצר הרע זה התפקיד שלו, יש לו תפקיד מיוחד, להרוס את השלום בית של האנשים. זה סוד גדול שמגלה לנו רבנו. יש יצר הרע מיוחד שנברא להרוס לבן אדם את השלום בית שלו. אולי פתאום לאישה אין סבלנות! אין סבלנות לאישה, אין סבלנות לילדים! אין! פתאום אין מחמאות! פתאום... אין, אין! הכל פתאום... נסתם! רק לראות את החסרונות! צערם מראה לבן אדם רק את החסרונות באשתו! רק מראה לו איפה היא לא בסדר! רק מראה לו איפה היא לקויה, חס ושלום! איפה זה? כל זה, כל זה להרוס לו, להרוס לו, להרוס לו את השלום בית, להרוס לו את החיים! את החיים להרוס לו. כי הגמרא הקדושה אומרת, בסוטה איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. מורידים את השכינה. אבל חס ושלום לא זכו, אש אוכלתן, אש! אם אין שלום בית, יש אש בבית! גיהינום זה, הגיהינום זה הסניף הקטן של הבית הזה. בית שאין בו שלום בית, יש גיהינום, גיהיני גיהינום יש. וזה מה שהעצהרה רוצה, רוצה שיהיה גיהינום. רוצה שייפרדו בתים. כמה, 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 חס ושלום, כמה, כמה גירושין יש לו עלינו, כמה? וזה חורבן, צדיקים כותבים שזה חורבן בית המקדש, זה שורש כל החורבנות, זה גירושין. השם הצילנו. הגמרא אומרת, אדם שמגרש אשתו הראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. השם הצילנו. המזבח בוכה, מוריד דמעות, אדם שמגרש אשתו ראשונה. כמה זה מפחיד! כמה זה נורא ואיום! אדם שחס ושלום עושה גירושין. הוא חותך, חותך, הוא קורא את זה גט כריתות! הוא קורא את זה אתה ואשתך, זה נשמה אחת! אסור לשכוח את זה רגע, זה נשמה אחת! אדם נותן גט, הוא חותך, הוא חותך את הנשמה, הוא חותך! מפריד! זה לא מליצות, זה הכל רבותינו אומרים. וזה, זה היצר הרע, זה היצר הרע. זה הוא אורב כל הזמן רק לעשות סכסוכים, רק שיהיה מתח בבית, שיהיה הכל, הכל. יצר הרע הוא מאש! יצר הרע מאש הוא מלאך! כמה אדם כל יום, כל יום, גם אני משתדל כל יום, כל יום אני לומד משהו על שלום בית, כל יום. בגן השלום, ספר, לא משנה, לקרוא משהו על שלום בית. אדם חייב לעשות פעולה נגד היצר הרע, לקרוא משהו על שלום בית, להתפלל על זה יום, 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 יום. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. מי לא רוצה שיהיה לו שכינה בבית? השכינה באה. הרב כותב, במקום לשים פתקים, ללכת לשים פתקים בכותל, אפשר להכניס בתוך הבית הזה לשים פתקים. כל מה שיהיה בתוך הבית הזה יתברך. בית שיש בו שלום בית, כל אחד ייכנס שם, ישים פתק, יהיה לו ישועה. שכינה ביניהם. השכינה נמצאת יצר, לא רוצה, הוא אויב. אויב הראשון הוא אויב של הקדוש ברוך הוא. הוא לא רוצה שיהיה שכינה, שיהיה מדור לשכינה, שהשכינה תשרה בבית הזה, הוא לא רוצה. אז הוא תמיד, תמיד מראה לבעל, תמיד מראה לו איפה אשתו לא בסדר, מראה לו איפה חס ושלום היא לא טובה, איפה היא לא מחמיאה לי, היא לא עושה לי, היא לא מפרגנת לי. איי, איי, איי. אז דבר ראשון, צריך לדעת מה שכותב הרב שלום. זה יסוד גדול מאוד שמציל את כל השלום בית של הבן אדם. את כל השלום בית של הבן אדם זה מציל. צריך לדעת ש... רבנו הארי הקדוש כותב שהאישה זה מראה של הבן אדם. זה לא אנחנו מוציאים מהבטן שלנו, זה הארי הקדוש כותב שהאישה זה מראה של הבן אדם. מה זה מראה? בן אדם מסתכל במראה, הוא מסתכל, והוא רואה שיש בחולצה שלו כתם. אז מה הוא אומר? בן אדם שיש לו שכל, מה הוא אומר? מה, זה כתם במראה? כן, הוא רואה שהחולצה שלו מקומטת, מה הוא אומר? זה המראה? במראה יש uh, כימות? הוא הולך ומנסה לנקות את המראה? הוא מנסה ליישר את החולצה שבמראה? לא, נכון? גם אם הוא ינסה לעשות את זה, זה גם לא יקרה. הוא רק ישבור את המראה. הוא מבין... שהמראה מראה לו איפה החיסרון בחולצה שלו. המראה מראה לו שיש נקודה שחורה אצלו בחולצה, שהחולצה שלו מקומטת, שהחולצה שלו לא ישרה. וגם הוא מבין שאם הוא יתקן אצלו, אם הוא ינקה את הכתם שאצלו בחולצה, זה גם יתנקה במראה. כבר לא יראו גם כתם במראה, כי הוא ניקה אצלו. כותב הארי הקדוש שהאישה היא סך הכל מראה של הבעל. היא סך הכל מראה לו איפה הוא לא בסדר. אישה חס ושלום עצובה, היא מראה לו שהוא עצוב. אישה כעסנית, היא מראה לו שהוא כעסן. אישה גאוותנית, היא מראה לו שהוא גאוותן. באישה אין כלום! אישה זה כולה מראה! היא סך הכל מראה לך! ואם בן אדם יתקן אצלו, הוא יראה שאשתו תתוקן ממילא. כי אם תתקן אצלך זה יתוקן במראה. אישה בכלל זה לא מציאות. כמה הרב כותב על זה בלי סוף? אלא מאי? אלא מאי? שאנחנו... קשה לנו לשמוע את זה, קשה לנו, קשה לנו מאוד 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 לשמוע שאנחנו לא בסדר. למה אנחנו ואני בראשם, אנחנו גאוותנים מכף רגל ועד ראש, אנחנו גוש אחד גדול של גאווה. אנחנו לא מוכנים לשמוע שאנחנו לא בסדר. אנחנו לא מוכנים לשמוע שאנחנו צריכים לתקן את עצמנו. זה מוריד לנו בכבוד שלנו, מוריד לנו. זה עושה אותנו אפסים. אנחנו לא מוכנים לשמוע את זה, לא מוכנים לקבל את זה. מה, האישה היא בסדר? מה, היא כלילת המעלות? רק אנחנו צריכים לתקן את עצמנו? זה לא... זה האר"י הקדוש, זה צדיקים כותבים, זה לא אנחנו ממציאים את זה. זה צדיקים קדושים, קדושי עליון! אז מה עדיף? לא, עדיף? לא עדיף, לא עדיף ללכת עם האמת, לא עדיף ללכת עם האמת ולהרוויח את החיים? להרוויח את האישה, להרוויח את הילדים, להרוויח... חיים יפים להרוויח בשביל שבן אדם טיפה טיפה יוריד מהאגו שלו, ירוויח את החיים. מה עדיף? על גאווה שבן אדם אומר, לא, לא רוצה, לא רוצה לתקן את עצמי. אז מה, יהרוס את החיים של אשתו, של הילדים שלו, של דורות שלמים? מה בן אדם עושה בגירושין? מפחיד, מפחיד, מפחיד. והכל מה? הכל על גאווה, אדם לא רוצה. אומרים לו, בוא תקבל הדרכה, בוא תשמע כמה עצות קטנות. עצות קטנות. שיצילו את החיים, את, כל החיים שלך יצילו. למה? למה? זה כל זה רק היצר הרע מכניס את הבן אדם, יצרה כולו גאווה מכניס את הבן אדם. לא, אל תתקפל! אל תתקפל, אל תשמע לאשתך. לא, תילחם, אתה תגיד את המילה האחרונה. אתה, אתה תצא הגבר, אתה לא יודע מה. מכניס לו כל מיני, כל מיני זה, שהוא לא, לא, הוא יעמוד על שלו. מה יצא מזה? מה יצא מזה? מה יצא מזה? רק חורבנות, רק דברים, השם ירחם, מה יצא מזה? גיהיני גיהינום יצא מזה. בעולם הזה ובעולם הבא, למה? בן אדם כל יום, תלמד, ת, תגיד לעצמך, תפלל להשם. השם, תעזור לי. תעזור לי, אני לא רוצה לאבד את אשתי, לא רוצה לאבד את המשפחה שלי. אדריכני בעמיתך, תן לי עצה נכונה. אם אני צריך להתגבר, יש לי עץ את... כולנו, יש לנו עצמה של גאווה. עם זה נולדנו. אז נתפלל להשם אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. לא. תעזור לי, תעזור לי. תן לי עצות נכונות, תעזור לי להתגבר על הגאווה שלי. לבשבת, לפתוח ספר על שלום בית, זה הענווה. מה זה הענווה? שבן אדם אומר לעצמו, אני לא יודע, אני צריך שידריכו אותי. זה הענווה שבן אדם חושב, לא חושב, אני, רק אני מבין. מה, צריכים ללמד אותי איך לחיות עם אישה? מה, אני לא נורמלי? מה, צריכים לחנך אותי? מה, אני לא יודע? אני כבר בן 30, 40, 50, לי, איך יגידו לי איך להתראייג עם אישה? אני אחנך אותה? לא היא תחנך אותי. כל מיני משפטים, כל מיני... בן אדם לא מוכן. ובן אדם חס ושלום מפסיד, מפסיד! הקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לדור! למה, למה להפסיד? למה, למה להפסיד את החיים? למה? בגלל גאווה, למה? אז אדם צריך לדעת שהאישה רק מראים לו מה הוא צריך לתקן ואם הוא כל דבר יראה, וזה הדבר הראשון והעיקרי שמונע מבן אדם לא להעיר לאשתו כי בן אדם שלא יודע את הסוד הזה, הוא חושב שכל מה שהוא רואה באשתו לא טוב אז הוא אומר, היי, hey, היא לא בסדר. היא לא בסדר. אז הוא עכשיו כל דבר קטן, או שהוא מתפוצץ בתוך עצמו והוא לא יודע מה לעשות, או שהוא כל דבר מעיר לה. ומי יכול לסבול הערות? במיוחד אישה לא יכולה לסבול. מעיר לה ומעיר לה ומעיר לה. מה זה? היא לא יכולה לסבול את זה. והיא בצער, והיא בצער, ודמעות, ו... ומה? ואווירה עכורה, והכל נסגר לו, הכל נסגר לו. כמו אמרנו, כי הנפש שלה מתכווצת, אז אין לו פרנסה, כי הפרנסה מגיעה מהשמחה של הנפש שלה. זה, זה הוקירו לנשייכו. הכבוד של האישה זה קודם כל לא להעיר לה הערות. להפסיק להעיר לה הערות. כל דבר את לא בסדר. חס ושלום זה, ולהשוות אותה לנשים אחרות. זה בכלל, השם הצילנו. יש מצווה בתורה, ושימח את אשתו אשר לקח. איך ראיתי אחד הצדיקים כותב? וואי וואי, משהו מפחיד. אומר, כתוב בתורה, ביצחק אבינו, עליו השלום, כתוב שהוא לקח את רבקה, ותהי לו לאישה ויהווה. ככה כתוב בתורה. שואלים, מה? מה חידוש? ותהי לו לאישה ויהווה. מה? פשוט, פשוט שהוא אהב את אשתו, מה מה, מה צריך לכתוב את זה בתורה? מה החידוש פה? איי, איי, אמר אותו צדיק, זה חידוש? אתה אומר זה פשוט? <laughs> זה לא פשוט, זה חידוש גדול מאוד. <laughs> הדרגה הכי גבוהה בעולם זה שבן אדם יאהב את אשתו באמת! הרבה אנשים חודש כמה ימים אחרי שמתחתנים הוא כבר לא אוהב את אשתו באמת! ככה כותב אותו צדיק, הוא כבר זהו, הוא כבר נמצא בעניינים שלו. הדרגה הגדולה זה ותהיו לאישה ויהווה לאהוב את האישה באמת. לכבד אותה באמת, מכל הלב והנשמה. וזה העבודה. כל החיים לאהוב אותה, לתת לה, להעניק לה. זה העבודה של האדם. כל השפע יבוא לו מזה, כל השפע. הוקירו לנשארו כי יחידי תתעטרו. אומרים הצדיקים, זה לא רק כי יחידי תתעטרו, זה לא רק שפע גשמי. זה לא רק שפע. רבותינו, לא דיברו רק על שפע גשמי. העיקר זה השפע הרוחני! השפע הרוחני, כל החיים הטובים! כל השמחה! כל העושר! כל התורה! כל הדרגות בעבודת השם! הכל, הכל, כל מה שאתה רוצה להשיג בעולם הזה, אתה תשיג בזכות הכבוד של אשתך! בזכות זה אתה תשיג! היצר הרע מערבב את הבן אדם, הופך לו את היוצרות, הופך לו את כל הסדר של החיים. אומר לו, לא, הפוך, אשתי, היא מפריעה לי, היא מפריעה לי לזכות את הרבים, היא מפריעה לי ללכת לעבודה, היא מפריעה לי לפה, היא מפריעה לי... <laughs> בדיוק הפוך. כל השפע שבעולם יבוא לך בזכות אשתך. זה הגמרא הקדושה אומרת. אבל היצע הרע, הוא גם יודע את הגמרא הזאת. הוא יודע יותר טוב, טוב מכולם את הגמרא הזאת. בשביל זה הוא נותן לבן אדם חוסר סבלנות לאשתו, שלא ייתן שיכעס חס ושלום על אשתו, שלא יהיה לו סבלנות, שכל דבר יאיר, ירא פנים לא טובות, חמוצות בבית. לכולם פנים הכי צמחות בעולם, מגיע הביתה פנים חמוצות. למה? כי עץ הר רוצה לסגור לו, הוא רוצה לסגור לו את הכל. את השיבר הראשי הוא רוצה לסגור לו. אז הוא אומר לו, עזוב לי, אשתך תתנהג ככה. השם מרחם. אדם צריך הפוך. האישה צריך לדעת, כל הצדיקים אומרים, האישה זה כתוב בזוהר והכל, האישה זה השכינה הקדושה, כתוב ברבנו. האישה זה השכינה הקדושה! כל המצוות שאנחנו עושים, מה חוקר אנחנו אומרים בה לשם ייחוד? לשם ייחוד קודשה הוא שכינתה להקמה שכינתה מעפרה ולעילוי שכינת עוזנו! כל הלשם ייחוד, כל המצוות שאנחנו עושים זה להקים את השכינה מעפר! להוציא אותה מהגלות! השכינה נמצאת בגלות! אז האישה זה השכינה הקדושה! אדם משמח את אשתו, הוא משמח את השכינה הקדושה! אדם חס ושלום מצער את אשתו, הוא מצער את השכינה! כמה, כמה אדם צריך... צריך רק ללמוד! צריך שלא... שאלו... דעת! מה ההבדל בין אדם לאדם? מה ההבדל? ההבדל בין אחד לשני זה רק הדעת! זה רק מה יש לבן אדם במחשבה! סוף מעשה במחשבה תחילה! אדם, מה שהוא חושב, לפי זה הוא מתנהג, לפי זה הוא פועל! אדם שיש לו בראש, שאשתו, חס ושלום, הוא לא יודע שאשתו זה השכינה, והוא לא יודע שאשתו זה מראה, והוא לא זה... אז... אז, הוא... אז הוא לא יודע, הוא מסכן, הוא לא אשם. הוא לא יודע. <עש> אשתו עושה לו צרות, הוא חושב שהיא ש... סיבת כל הצרות שלו. ואז הוא מתעלל בה, חס ושלום, והוא מוסיף לעצמו צרות על צרות, חס ושלום. למה? כי הוא פשוט לא יודע כמה ידיעות פשוטות. בשביל זה אדם, לפחות, לפחות אדם ייקח מהשיעור הזה, לפחות יגיד, אני מקבל על עצמי לפחות ללמוד, ללמוד, ללכת למישהו שילמד אותי, לאיזה רב, לאיזה מישהו. אדם שיקבע על עצמו לפחות רק את זה. אני לא עושה שלום בית לעצמי, אני לא עושה לבד. אני לא פועל בשלום בית לפי דעתי. לא פועל לפי דעתי. אני הולך לומד, מתפלל להשם, מתייעץ עם חברים, הולך ללמוד לקבל היצע, משהו, לא לפעול לבד, לא לפעול לבד על דעת עצמי. אז אדם יהיה לו... יהיה לו חיים יפים, הוא תשועה ברוב יועץ! לך תתייעץ, תראה, אולי אני טועה! אולי אני טועה! כל פעם תחשבן, אולי אני טועה! אולי אני לא מתנהג יפה בבית! אולי האישה צודקת! אולי! אולי יש דברים במה שהיא אומרת, אולי אני מצער אותה, אולי אני לא מתנהג, אולי היא צודקת, בוא ננסה לשמוע! מנסה לשמוע את האישה! כתוב בתורה את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו! אומר הרב אלבז, ראיתי משמו, אומר את הברכה אשר תשמעו! אתה רוצה ברכה בחיים? נשמה טובה, אתה רוצה ברכה? אשר תשמעו תפתח את האוזניים! רק תקשיב! תקשיב! אל תהיה בן אדם שלא מוכן להקשיב! אל תגיד, אני מבין! אני יודע, אני כבר חמישים שנה, אני בן חמישים! בן שמונים! מי יגיד לי מה לעשות? אני מבין, מה הוא יודעת אותו ממני? מה אני צריך לשמוע אותו? איזה הוכחה מהלומד מכל אדם? מכל מלמדה השכלתי! אתה רוצה ברכה בחיים? תקשיב, תנסה! תנסה, תקשיב לשני! אולי, אולי, אולי תחכים ממנו, אולי יש לו משהו, יתקן אותך, אולי, אולי יוסיף לך איזה משהו חכם שלא ידעת. תנסה! אבל חס ושלום אם בן אדם עומד על דעתו, לא. והקללה, אם לא תשמעו, אם אדם חס ושלום, לא, אני מבין, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. אני מבין טוב מאוד, כולם, כולם אפסים לידי, מה הוא מבין יותר טוב ממני? מה הוא מבין? מה, הוא חכם יותר ממני? איי, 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 איי. חבל, חבל. אדם ישמע. כתוב בצדיקים, הגמרא אומרת, כל דבר, כל דבר. צדיקים קדושים היו הולכים מתייעצים עם הנשים שלהם. לאישה יש בינה יתרה. אדם רוצה עצה טובה, שיתייעץ עם אשתו. הגמרא אומרת, היא תתח גוצה גחון ולחיש לה. תשמע את העצה של האישה, יש לה עצה נבונה. אפילו אברהם אבינו, שאמרה לו, שרה אימנו, אמרה לו, גרש הרמה הזאת ואת בנה, היה לו, וירע הדבר מאוד. אברהם לא הבין את זה, איך לגרש. היה לו ניסיון גדול לשמוע לאשתו, לשמוע לשרה. יש ניסיון גדול אפילו לצדיקים. לשמוע מה שהאישה אומרת, יש יצר הרע כל כך גדול! מה היא מבינה? מה היא יודעת? והיצר הרע של הגאווה בכלל בוער בקרבו. אני אשמע לה? אני אכופף את עצמי? עכשיו היא רוצה היא עכשיו רוצה, רוצה עזרה בבית, אני רוצה לצאת לתפילה או לא יודע מה. היא עכשיו צריכה עזרה. לא, אתה יודע, אתה... לא. בוא, אני צריך להתפלל, אני צריך לזה. חבל. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כל אשר תאמר אליך שרה שמה בקולה. העצה הנכונה נמצאת אצל האישה בכל ענייני העולם הזה, תדע לך. צדיקים כותבים, לא אני. כל העניינים של העולם הזה היא מבינה, היא יודעת. אתה צריך עצה בחינוך ילדים, תתייעץ עם אשתך. היא מכירה את הילדים יותר טוב ממך! היא יודעת איך אתה צריך להתנהג בו וצריך להתנהג שם! העצה הנכונה נמצאת אצל האישה! איי, איי, איי. אם אדם ידע את זה, אם אדם ידע את זה ויהיה מוכן קצת, קצת, קצת להנמיך את עצמו! קצת. השם שוכן עם השפלים, עם מישהו ענו, השם שונא גאוותנים. אתה רוצה סייעתא דשמיא? אתה רוצה להגיע לכל, זה גם הרב שלום כותב, אתה רוצה להגיע לכל הדרגות שבעולם? תדע לך, כל התפקיד, כל התפקיד של האישה, ככה כותבים צדיקים. זה לא אני מוציא מהבטן שלי. כל התפקיד של האישה זה לעשות את הבן אדם עין. להביא אותו לענווה. זה כל התפקיד של האישה. כל התפקיד של האישה. רואים את זה בעין בעין רואים את זה. תמיד הגבר חושב ככה, האישה אומרת לו לא הפוך. הוא חושב ככה, האישה אומרת אחרת. הוא רוצה ככה, היא רוצה משהו אחר. כל התפקיד של זה, של האישה, זה לעשות את הבן אדם עין, לעשות אותו, להביא אותו לענווה. ולמה? כי אם הוא יהיה עין, הוא יזכה לכל המדרגות שבעולם. אתה רוצה להגיע לכל דבר בחיים? מאין יבוא העזרי. מאין אתה תגיע לענווה? תתחבר עם הקדוש ברוך הוא? תגיע לכל המדרגות שבעולם. מי מביא אותך לעין, אשתך? האישה מביאה את הבן אדם לעין טוב מאוד. אם הוא שומע לה, אם הוא שומע לה, לא אם הוא כל דבר, אם הוא כל דבר שומע לה, יש סיפורים מצדיקים, קדושי העליון, כל דבר, איזה ביטול הם התבטלו לאישה שלהם. אי אפשר להבין, אי אפשר להאמין! כי האישה, הכל נמצא אצלה, הבן אדם לא יודע, האישה זה השכינה, העצות נמצאים אצלה. בזכות שתתבטא לאשתך, אתה תראה איזה טובה! הוקירו לנשארו כי יחי דתעטרו! את אתה תראה איזה טובה יהיה לך בחיים! איזה הצלחה יהיה לך, איזה שפע יהיה לך! כתוב בתורה, יש לנו מצווה בתורה, ושימח את אשתו אשר לקח. כותב ספר חרדים, זה לא רק בשנה ראשונה. ושימח את אשתו אשר לקח, זה מצווה מהתורה לכל החיים, עד 120 שנה. יש לנו מצווה לשמח את האישה. יש מצווה שאני אשמח אותה, לא שהיא תשמח אותי. יש מצווה לשמח אותה. אדם משמח אשתו, הוא משמח את השכינה. הוא נותן חיוך, גורם שאשתו תחייך ומחייך, גורם שהשכינה תחייך. שלשכינה יהיה טוב. אתה משפיע שפע על השכינה, אתה יודע איזה זכויות יש לך? איזה שפע אתה תקבל מזה? צריך לדעת, הרב שלום גם כותב את זה, כותב... ממש, ממש באריכות. זה היסוד, היסוד צריך לדעת. ככה הוא כותב, אשתך מדברת איתך, השם מדבר איתך. אתה תדע את המשפט הזה, אתה, זה היסוד של כל השלום בית. כל השלום בית. אישה זה רמקול של השם, זה רמקול של השם. אשתי נכנסת בי, זה השם נכנס בי, השם מוסר לי פה איזה מסר! איך פעם אני זוכר? דיברתי באיזה מקום, אז אמרו, מי שאמרו, אנשים מבוגרים, כולם אמרו פה אחד, שבכל הוויכוחים של האישה, אף אחד לא ניצח. ככה הם אמרו. לא היה אחד שהתווכח עם אשתו וניצח בוויכוח. אז שאלו למה. אז השם נתן בדעתי להגיד להם את התשובה הזאת. כי אשתך מדברת איתך, השם מדבר איתך. אז מה אתה רוצה, נשמה טובה? מה אתה רוצה, להכניע את השם? מה אתה רוצה, לנצח את הקדוש ברוך הוא? השם רוצה ממך משהו! השם רוצה, רק תפתח את האוזניים, תקשיב! מה השם רוצה? איפה אני לא בסדר? אבל בן אדם לא מוכן, לא מוכן, הוא לא, קודם כל, הוא בכלל לא יודע את הדעת הזאת, הוא לא יודע שזה השם. מה, אישה זה השם? מה קשור? מה קשור? מה הכנסת את השם בתוך הפה של אשתי? אבל תפתח, תראה. תפתח, תקרא, תראה. אנחנו לא מוצאים שום דבר מהבטן שלנו. אישה מדברת, זה השם מדבר! הרב כותב אישה זה כמו טפ, השם מכניס באישה קלטות לפי מה שהבן אדם צריך לשמוע. אם בן אדם רוצה, צריך לקבל פרגון מהקדוש ברוך הוא יקבל פרגון! הוא יקבל, אבא של הפרגונים הוא יקבל. הוא יקבל עידודים כאלה שהוא לא חלם עליהם. ואם הוא צריך לקבל הפוך, אז הוא יקבל הפוך. בשביל מה? בשביל לעורר אותו שילך לדרך הנכונה. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב עם האדם. להעלות אותו על הדרך הנכונה. אז זה, זה... זה דברים שאדם צריך לדעת אותם. לדעת אותם זה ישנה לו את כל החיים, את כל החיים. אדם צריך כל יום, כל, כל יום, שלום בית זה עבודת חיים. אדם שמשקיע בזה, הוא ירוויח את הכל, הוא ירוויח את הכל, הוא ירוויח את הכל. תדעו לכם עוד דבר ממש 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 חשוב חשוב מאוד שהרב כותב בגן השלום. תדעו לכם, היום חס ושלום יש הרבה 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 בכלל, בכלל, באות נפשיות בכלל בכלל שיש בדור כולו השם מרחם, הרב שלום אומר זה מכת הדור. אבל במיוחד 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 לילדים, לילדים. יש ילדים גודלים תדעו לכם, חוסר שלום בית, הרב שלום כותב, זה, זה ממש, זה חותמת. מי שרוצה לאבד את הנפש של הילדים שלו, שיהיה לו חוסר שלום בית בבית. מי שחס ושלום רוצה, חס ושלום לא רוצה לפתוח את הפה. הרב כותב חוסר שלום בית, זה פשוט לקחת פטיש, ולהרוס את הנפש של הילד, כפשוטו. אדם שחס ושלום כל פעם שהוא חס ושלום צועק על אשתו, מבזה את אשתו, חס ושלום, חס ושלום דברים יותר גרועים, הוא לוקח פטיש והוא הורס את הנפש של הילדים. הוא הורס, הורס. יש פעמים שזה כבר בלתי הפיך. אי אפשר לתקן את זה! איי, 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 מובן מאוד, מובן מאוד מה שרבי נחמן כותב. למה יש על זה יצר הרע כל כך גדול על שלום בית? יש יצר הרע מיוחד, כי הוא יודע, אם אני הורס את השלום בית, אני לא מרוויח בן אדם אחד, אני מרוויח... אני עושה עסקים, עסקים אני עושה! אם אני נותן לבן אדם שיכעס על אשתו, אני מרוויח מזה הון תועפות, הבני צערה אומר. אני מרוויח, גומר את הבן אדם, את אשתו, את הילדים שלו, חס ושלום אם יהיה גירושין, בר מינן, וגהנה גיהינום בבית. וואי וואי, אש ותמרות עשן. בן צערי יודע את כל זה, איזה, מה, מה הוא רוצה להרוויח? בן אדם יהיה חכם, יהיה חכם. אתה רוצה בריאות הנפש של הילדים? קודם כל, דן לך שלום בית, זה בריאות הנפש של הילדים. אתה תכבד את אשתך, אתה תראה איזה ילדים בריאים, יצאו לך בריאים בנפש. יצאו ילדים שמחים, יצאו ילדים עליזים, יצאו ילדים מוצלחים בחיים. הכל ממה? בזכות שאתה, בן אדם מקבע על עצמו לעבוד על שלום בית. כל יום לקרוא משהו, לקרוא איזה מאמר, לקרוא איזה קטע, איזה עמוד, איזה דף, איזה משהו. כל יום. יצר הרע זה עבודה של כל יום. בן אדם, לכבד את אשתו. ישקיע, ישקיע בזה. לתת מחמאות, לשמח אותה, לשמח אותה. שמחה זה, זה, זה לאו דווקא, זה לא מתבטא דווקא בדברים, לעשות פעולות פיזיות, מעשיות. שמחה של אישה הרבה פעמים, אולי רוב הפעמים היא לא צריכה את זה. היא רק צריכה לדעת ש... ש, ש, שהבעל מרגיש אותה, שהוא נושם אותה, שהוא חי אותה. זה מה שאישה צריכה לדעת. אישה צריכה להרגיש שהיא במקום הראשון, שהיא היה הדבר הראשון, הראשון, מקום ראשון בחיים של הבעל. זה היא צריכה להרגיש, אם היא תרגיש את זה היא לא צריכה כלום, כלום היא לא צריכה. איך היה הסיפור עם רב אריה לוין, שהגיע לרופא עם אשתו, ולאשתו כאבה הרגל. אז הוא אמר לרופא, הרגל של אשתי כואבת לנו. אמר לו, מה זה לנו? אמר לו, כן, כן, לנו. לנו. אני מרגיש את הכאב של אשתי! צדיקים הרגישו את הכאב של האישה שלהם! זה מה שאישה צריכה להרגיש! צדיקים קדושים ידעו מה זה אישה! יש סיפור, עכשיו אני נזכר, ממש ממש לא יאומן, לא יאומן! היה אחד הצדיקים, רבי יעקב אידלשטיין, היה צדיק גדול מאוד, הרב של רמת השרון. שמעתי ממש סיפור מאנשים קרובים, שהוא פעם אחת אשתו הייתה ב... בבית חולים, אשתו שכבה בבית חולים, והוא היה כבר בגיל מבוגר, והוא... אז מה, הוא יישן בבית לבד? אז התקשרו אליו הילדים שלו והציעו לו, אבא, תבוא לישון אצלנו בלילות האלה עד שאמא תרגיש טוב. הוא לא רצה. התעקש, דיברו איתו עוד פעם, עוד פעם, אמר, לא, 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 לא אני יישן בבית. והגיע הלילה, בסדר. השאירו אותו לישון בבית, והם מצלצלים, לא יודע, בטח שאל צלצלו, רצו לוודות שהכל בסדר, שאבא בבית, והוא הלך לישון וכולי. מצלצלים, מצלצלים. אף אחד לא עונה. אף אחד לא עונה. והם ממש ממש נכנסו ללחץ, לא ידעו מה לעשות. אז בלית ברירה, אמרו, תשמע, אין ברירה, אנחנו ניסע הביתה של אבא ונבדוק מה קורה. רבותיי, תקשיבו, תקשיבו, וואי וואי, אי אפשר להבין, אי אפשר להבין. איזה צדיק, איזה, איזה, מה זה, לימוד מוסר לנו. הם באו באמצע הלילה, דפקו בדלת, אף אחד לא עונה. לקחו מפתח, פתחו את הדלת, הם נכנסים, מה הם רואים? הם רואים בסלון, הרב שוכב על הרצפה, הוא שם שמיכה על הרצפה, כרית, שוכב, יושן על הרצפה. בן אדם בגיל, לא יודע, אולי 70-80. אתם מבינים? למה? כי הוא אמר לעצמו, אשתי עכשיו שוכבת בבית חולים, אני אבוא, אשכב פה על מיטה? הוא ישב שכב על הרצפה, לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. זה צדיקים קדושים. הם ידעו, הם ידעו מה זה אישה, הם ידעו. הם ידעו מה זה אישה. אנחנו לא יודעים, לצערנו לא יודעים, לא יודעים. הם ידעו איך מכבדים אישה, הם ידעו. בבא מאיר, עכשיו אני נזכר, שמעתי מהראש כהן שלי, הרב משה אפרת, סיפר שהרב בבא מאיר, עליו השלום בן של בבא סאלי, היה שרף, שרף היה. סיפורים שיש עליו לא יאומן. הוא היה נכנס הביתה, ככה מפורסם סיפורים, הוא היה נכנס הביתה, רק הוא היה נכנס הביתה, הוא היה ישר הולך לאשתו, והיה עושה כזה איש את החוויה, מלוא קומתו היה מוריד את הראש. למה? כי הוא ידע, הוא ידע שהשכינה, האישה זה השכינה, זה השכינה הקדושה. איי, כמה אנחנו רחוקים מזה, כמה. השם יזכה אותנו. אז בשביל זה... אדם צריך ללמוד, רק ללמוד מזה, זה לימוד לנו. זה לימוד לנו, לא לחשוב שחס ושלום אישה זה דבר ככה. חס ושלום מותר לזלזל, מותר להעליב, אישה זה לא חבר. אישה זה לא חבר בכולל, זה לא חבר בעבודה. לא זורקים לה כל מיני מילים. לא, בצחוק, לא צוחקים משם, מלגלגים, זורקים מילים בצחוק. או חס ושלום מבזים, או לא, חס ושלום לא יודע מה. אדם צריך לכבד את אשתו, אשת חי חיל את בעלה, האישה צריכה להיות, היא העטרה שלו, היא הראש שלו. לחשוב עליה כל היום, לשמוע לה, לדעת שמה שהיא מדברת זה דברים נכונים, זה עצות נכונות, היא יודעת בדיוק מה היא מדברת. כתוב ששתיים ששתי, ששתי, יודעים, רק שתיים יודעים באמת באמת מי זה הבן אדם. הקדוש ברוך הוא ואשתו. רק שתיים באמת באמת יודעים מי זה הבן אדם. הקדוש ברוך הוא והאישה. האישה יודעת באמת מי אתה, יודעת באמת. יודעת באמת מה החסרונות שלך. יודעת באמת מה אתה צריך לתקן. מחוץ לבית, הרב שלום כותב, זה הכל מסכות! אדם בחוץ מתנהג, זה הכל מסכה! הכל, שיראו אותו, הכל משחקים! כבוד, מה יגידו עליי? איך יראו אותי? מה, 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 הכל משחקים, הכל משחקים! אדם נכנס הביתה, הוא פושט את כל המסכות! שם בבית מתגלה הפרצוף האמיתי של הבן אדם מתגלה בדיוק המידות שלו, הכל בדיוק מתגלה איך הוא מתנהג עם אשתו איך הוא מתנהג עם הילדים שלו איך הוא מתנהג עם הילדים שמכעיסים אותו, איך הוא מתנהג כשאשתו זורקת לו מילה, איך הוא מתנהג כשאשתו אומרת לו משהו הפוך ממה שהוא חושב, איך הוא מתנהג פה מתגלה הפרצוף האמיתי של הבן אדם וזה רק האישה יודעת, רק האישה והקדוש ברוך הוא, האישה יודעת. יודעת האמת! יודעת באמת איפה אתה צריך לתקן את עצמך! היא מראה לך באמת, היא רוצה שתהיה בן אדם טוב! רוצה שתהיה בן אדם אמיתי! לא בן אדם שחקן! העיקר בחוץ כולם... איזה צדיק, איזה, איזה בעל חסד, איזה... בחוץ הוא! איך כותב הרב שלום בשם אחד הצדיקים? אמר לו, בבית, מחוץ לבית אתה רמטכ"ל. בבית אתה חייל פשוט. ככה היה אומר אחד הצדיקים, רבי אברהם, לא זוכר. מחוץ לבית תהיה רמטכ"ל, ראש הממשלה תהיה. מה שאתה רוצה תהיה, תנהל, תעשה, תהיה בוס, תנהל את כל העולם. אבל בבית צריך להיות חייל פשוט. אין שום דרגות בבית, תוציא את, תוציא את כל הדרגות. בבית חייל פשוט, האישה היא המפקד, היא הקצין. מה האישה אומרת צריך לעשות? זה צדיקים אומרים, אני לא מוציא שום דבר מהבטן שלי. אני משתדל לעשות מה, ש... מה שאני אומר לכם. בבית צריך להיות חייל פשוט. האישה היא המפקד. כתוב בזוהר הקדוש, כל הבית שלה. האישה היא המפקד בבית, זה רבי שיום בר יוחאי אומר. אתם יודעים מה כתוב שם בזוהר? כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש, רבי שירות בר יוחאי, אומר אפילו אם האישה, אם הבן אדם הכין לעצמו מיטה מזהב, הוא הכין לעצמו מיטה מזהב. ואשתו הכינה לו מיטה מאבנים. פתחו את הזוהר, תראו. הכינה לו מיטה מאבנים, והאישה אומרת לו, תישן במיטה הזאת שאני הכנתי לך. הוא צריך לשמוע לאשתו ולישון במיטה של האבנים. ככה כתוב בזוהר. האישה היא, היא בבית המפקד. צריך לשמוע לה, צריך לעשות את רצונה, צריך לכבד אותה. אתה תחבד, אתה תראה איזה שבע ייתן לך, השם יתברך! אתה תתבטא לאשתך, אתה תראה למה אתה תזכה! למה אתה תזכה? זה כל הסוד, זה הסוד של ההצלחה בחיים. הסוד של ההצלחה בחיים זה לשמוע על האישה. לשמוע על האישה, אתה שומע על האישה, אתה עושה את רצון השם! אתה מתבטא לאישה, אתה מתבטא, אתה עושה את רצון השם! רק הצלחה יהיה לך מזה בחיים, רק הצלחה! כל דבר, כל דבר, אם יש דברים, לפעמים יש, יש, יש הרבה דברים שצריכים הדרכה בשלום בית. יש הרבה דברים, לפעמים גם לא כל מה שאמרנו, יש הרבה דברים, שיש הרבה פרטים, יש הרבה סוגיות שצריך, שצריך ללבן אותם. העיקר הגדול זה שאדם צריך להגיד לעצמו, אני צריך לקבל הדרכה. יש לי איזה סיבוך, יש משהו, לא הולך עם אשתי. לא ללכת בכוח! אל תלך נגד אשתך, לא יצא מזה דברים טובים! דבר אחד טוב לא יצא מזה! אל תלך עם אשתך בכוח! תגיד, אני צריך לקבל הדרכה, אני אלך לפתור. אשתך רוצה, תלך ליועץ? תלך, לא יודע מה, בוא נקרא ספר, בוא נעשה משהו! תלך עם אשתך! לא לראות בזה פריטות כבוד! אני הולך ליועץ, איך שיעצו לי. אתה מרוויח את החיים! אתה טיפה מוריד מעצמך, אתה, הקדוש ברוך הוא שורה איתך, הקדוש ברוך הוא נמצא במקום של ענבה! כדאי לך! איך הרב שלום כותב, לא... לא לשחוט את, את, את הילדים על מזבח הגאווה, חס ושלום. לא לשחוט את הילדים! כל אחד, חס ושלום, מתבצר בעמדה שלו. לא, אני לא יוריד את הראש. אני לא זה. מה, אני אהיה זה ניסיון, אני לא אומר. אבל... אבל... לך... דבר עם הקדוש ברוך הוא, תעשה תעשה חושבים, תחשוב רגע. תחשוב, שווה. תדע, תקרא מה זה, תקרא. אדם חס ושלום, חס ושלום, לא רוצה אפילו להזכיר את זה, אדם חס ושלום חושב על גירושין. ת, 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 תחשוב רגע, תקרא, שב תקרא, שב תקרא, תראה מה כתוב בגמרא, תסתכל מה זה גירושין. לך תקרא, תראה איזה אסון זה! לך תראה איזה אסון זה, זה כל החורבנות, שורש כל החורבנות זה גירושין! תקרא, תראה מה אתה עומד, מה אתה עומד לעשות! אז, אז, אף אחד לא אומר שאתה פה האשם בכל, אבל לפחות תלך, ת, ת, ת... תנסה לעשות משהו! גירושין זה לא פתרון לשום דבר שבעולם! זה מחריף את הבעיה פי מאה, הרב שלום כותב את זה! רבי נחמן כותב, אם אדם יש לו חס ושלום הוא רוצה להתגרש כי יש לו סבל מאשתו, רבי נחמן כותב, אדם שחס ושלום לא רוצה לסבול מעט, יסבול הרבה, השם ירחם. אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא! אישה זה רק מקל, נשמה טובה! לך תדבר עם השם, תעשה התמודדות! אישה זה מקל, הקדוש ברוך הוא רוצה שתיטיב את מעשיך! הקדוש ברוך הוא רוצה להעלות אותך על דרך המלך, אבא לא עושה רע לילדים שלו, ריבונו של עולם! אבא עושה רק טוב לילדים שלו! אל תיכנס בעצמות וייאוש! אף אחד לא עושה לך שום דבר, רק בורא עולם! אשתך מצערת אותך, השם מצער אותך, כי הוא רוצה ממך משהו! לך דבר איתו! לך תעשה התמודדות, לך דבר עם השם! מה הוא רוצה ממך? למה הוא מייסר אותך? לא לעשות טעות של החיים! גירושין זה טעות מרה של החיים! אני מדבר מי שחס ושלום עומד לפני. לא לעשות. אדם שחי באמונה לא מגרש את אשתו. אין דבר כזה. אין גירושין לאדם שחי באמונה. אישה זה רק מקל. אתה תשתפר, אתה תראה כל האיסורים ילכו. אין איסורים ללא עוון. אם חס ושלום, חס ושלום, אדם לא רוצה חס ושלום להגיד דברים לא טובים. שבטך ומשענתך המה ינחמוני, דוד המלך אומר. שבטך זה השבט, זה המקל. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, נשמה טובה, כי את אשר יהיה אב השם יוכיח. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. האישה הזאת שהוא הביא לך, זה אשתך משורש נשמתך, אל תתבלבל! הרב שלום כותב את זה בלי סוף, בשם רבנו הארי, כל הצדיקים אומרים את זה. אישה שאתה עמדת איתה תחת החופה ושמת לה את הבת, זו אשתך! זה שורש נשמתך, זה האישה, זה התיקון שלך! אל תתבלבל! הרבה אנשים נכנסים, יום אחר אחד לא נכנס להם כפירות בראש. לא, אולי זה לא אשתי, אולי זה, אני ריחמתי עליה, עבדו עליי, עשו לי, טה-טה-טה-טה-טה. כל זה כפירות. אחרי שבן אדם התחתן, אם מישהו עמד תחת החופה, זה אשתו. משורש נשמתו, זה התיקון שלו. זה הבת פלוני לפלוני, זה מה שהשם יעד לו. ורק האישה הזאת תביא אותו לטוב שלו בעולם הזה ובעולם הבא. אסור להתבלבל לרגע. אסור להיות חס ושלום בכפירה. זה אשתי, ואדם מאמין, אין לו אישה רעה, הרב כותב. אדם שחי באמונה, אין לו אישה רעה. כי הוא מאמין שהכל, הכל זה השם, לכוון אותו. מה הוא צריך לשפר? על מה הוא צריך לעבוד? מה הוא צריך לתקן? לעשות תשובה? אדם צריך לדעת, לדעת את הידיעות האלה. הידיעות האלה זה חיים, זה חמצן של הבן אדם. זה מציל אותו, מציל אותו מטעויות נוראיות בחיים. מציל אותו, זה מביא אותו לחיים טובים. הכל תלוי בדת. מה יש לבן אדם במוח? רבנו כותב... גם הרב מביא את זה בתורה כ"א, בתורה כ"א. רבנו כותב: כל הצרות וכל הגלויות הנה, ככה כותב רבנו, כל הצרות והאיסורים והגלות, שימו לב, זה רבנו הקדוש, תראו מה כותב, כל הצרות והאיסורים והגלות, אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. וכשנשלם הדעת, אזי נשלם כל החסרונות. בבחינת אם דעת קנית, מה חסרת? תראו מה רבנו כותב. כל הצרות. בן אדם, כל בן אדם איפה שהוא נמצא, כל בן אדם איפה שהוא נמצא. תדע לך, כל הצרות, כל הצרות, לא 99.9, 100 אחוז, וכל האיסורים, וכל הגלות, אתה יודע למה? אינו אלא לפי ערך חסרון הדת. לבן אדם חסר לו בדת. איזה דת? איזה דת? איזה דת? דת שהכל זה השם! דת שהכל זה השם, אין עוד מלבדו! אין אישה, אין ילדים, אין בוס בעבודה! אין כלום! אין עוד מלבדו! אין שום דבר חוץ מהשם בעולם הזה! אף אחד לא עושה לי שום דבר, רק בורא עולם! וכשנשלם הדעת, אזי נשלם כל החסרונות! תחיה באמונה! תחיה באמונה, אז לא תגרש את אשתך חס ושלום בחיים! בחיים לא! אישה זה לא הכתובת! אל תראה אותה בתור מציאות, לא היא מייסרת אותך! כלל ראשון באמונה, אין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזרת הבורא! רק הבן אדם, לחיות את זה, צריך אמונה, זה צריך ענווה, להתבטל למה שהשם רוצה. צריך ענווה. זה מה שרבנו כותב פה בבחינת אם דעת קנית, מה חסרת? הגמרא אומרת, יש לך דעת, דעת של אמונה. דעת קנית, אתה יודע שהכל זה בורא עולם? אז מה חסרת? לא חסרת כלום בחיים. חיים הכי מתוקים בעולם. אם אדם יודע שהכל זה השם, ואבא עושה רק טוב, והשם רק רוצה להעלות אותו על המסלול שלו, מה חסרת? מה חסרת? לא חסר לבן אדם כלום בחיים. חיים יפים, גן עדן. אבל אם חס ושלום דעת חסרת! אם דעת חסרת, אם חסר לך דעת שהכל זה בורא עולם? אתה לא יודע שהכל זה בורא עולם? אתה חושב זה ההוא, וההוא, וההוא עושה לי, וההוא זה? איי, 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 איי. אז מה קנית? מה קנית? מה יש לך בעולם הזה? אדם שלא פוחד מאחד, מפחד מכל אחד! זה לא סיסמה, זה מציאות! אדם שלא מפחד מאחד, שלא יודע שיש אחד שמנהיג את הכל ועושה את הכל, אז הוא מפחד מכל אחד, השם ירחם! אז מה קנית? מה קנית? אבל דעת קנית, אם אתה יודע שיש את בורא עולם? אדם שפוחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. אז מה חסרת? לא חסרת כלום. לא חסר לך כלום בחיים. איי, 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 השתבח שמו. אבל שמעתי עוד פירוש. איזה פירוש. אומר, פירוש, זה מה שמדברים, שאמונה זה ענווה. אדם צריך להתבטל לרצון השם, איך שהשם מנהיג אותו. אז אומרים דבר נפלא, אומרים שמה זה רמז לענבה. ידוע, משה רבנו, הגמרא אומרת שגדול הנאמר במשה יותר מהנאמר באברהם ודוד. הגמרא מונה שצדיקים קדושים אמרו על עצמם ביטויים שהם ענבים. אז דוד המלך אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. ומשה רבנו אמר, ונחנו מה? אז תולעת, הגמרא אומרת, זה עוד משהו. עפר, אפר, זה עוד משהו. אבל משה רבנו אמר, ונחנו מה? אנחנו כלום! מה זה כלום? משה רבנו הרגיש שהוא אפס מאופס, כלום, אין! אז מה זה רמז לענווה? אז אומרים, ראיתי בספר של רבי יוסף העקנין, עליו השלום, אומר, דעת קנית מה הסרת? אומר, תדע לך, אם אתה חושב, אם בן אדם חושב, דעת קנית, הוא אומר, תשמע, אני... יש בי דעת. אני חכם. מה, אני מבין, אני יודע, מה? מה, אני ברוך השם, ככה וככה וככה. הוא מרגיש מעצמו, אז אומר, תדע לך, מה חסרת? את המה הזה, את הענווה, חסרת. חסרת את זה. אתה מפסיד את הענווה. בן אדם מרגיש, אני משהו, אני משהו, אני לא אשמע לאשתי. אני לא, אני לא אלך ללמוד על שלום בית. לא, לא צריך. אני אעשה מה שנראה לי, אני אגיב לפי היצרים שלי. אז מה חסרת? אדם מחסיר את הענווה, ואם הוא מחסיר את הענווה, אז הוא מחסיר את הכל! הוא מחסיר את הכל! כי הקדוש ברוך הוא השתבח שמו משפיל גאים עדי ארץ! משפיל גאים עדי ארץ! ובשביל להיות גאה, לא צריך! לעשות מעשים של גאוותנים. לא צריך שכולם יגידו שאני גאוותן. כתוב בפסוק, תועבת השם כל גאווה לב. כל גאווה לב. אדם בחוץ, הוא לא מראה שהוא גאוותן. לא נעים לו. מה, יגידו שאני גאוותן? לא נעים. אבל בלב, בלב, הוא חושב, תשמע, אני... מה? אני יותר צדיק ממנו. אני זה... הוא רואה איזה מישהו פחות ממנו, מישהו פחות כישרוני ממנו, אז הוא מתגאה בלב, הוא אומר, תשמע, אני כישרוני, מה? אני יותר חכם ממנו, אני יותר כזה, אני מתגאה במעלות שלו. בלב! הוא לא אומר לו! הוא לא מראה לאף אחד! אבל מה כתוב בפסוק? תועבת השם! מפחיד! כותב הפה לו עץ ומזוטר? זה דבר קטן? אתה יודע מה זה תועבת השם? אדם בלב מרגיש עליונות על אשתו. מה, אני אני, אני, אתבטא לאשתי? מה? הבנתי אותה חכמה, מה היא יודעת בכלל? אני לומד גמרא, היא לומדת גמרא? אני זה, לא יודע מה, אני מתפלל באריכות, מה היא? היא? היא מתגאה בלב, הוא לא אומר לה, אף אחד לא יודע! חס ושלום תועבת השם! השם מתעב את הבן אדם הזה! השם לא אוהב את הבן אדם הזה! מה אתה מתגאה, נשמה טובה? מי הביא לך את כל מה שהביא לך? מי הביא לך? כתוב בפסוק, עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. מה הפירוש של הפסוק הזה? עשיר ורש, רש זה אני, עשיר ועני נפגשים. אז העשיר יש לו כסף, העני מסכן, אין לו. אז העשיר, מה מרגיש בלב? אתה רואה? אני העשיר. אני יודע לעשות כסף, אני יודע, יש לי שכל, אני ממולח, ו... <laughs> מסכן זה. מה, אולי אין לו שכל, לא. מתרברב עליו. אז הקדוש ברוך הוא מה אומר? הקדוש ברוך הוא אומר, עושה כולם השם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה מתגאה, נשמה טובה? מי עשה אותך עשיר ומי עשה אותו עני? עושה כולם השם, אני בשנייה אחת הופך את הגלגל. בשנייה אחת. משפיל גאים עדי ארץ, מגביע שפלים עד מרום. שנייה אחת, מי שעשה אותו עני, עושה אותו עשיר, ומי שעשה אותו עשיר, עושה אותו עני. השם שונא גאווה, אין אני והוא... גבה עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל! הגמרא אומרת, אל תקרא אותו אלא איתו, הקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא יכולים לדור בעולם! השם שונא אדם שמתרברב! מי הביא לך את כל מה שהביא לך? מי שם פה לאדם? מי נתן לך אוזניים? מי נתן לך חוכמה? אתה רונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה. מי נותן לבן אדם הכל? מי מנשים אותו? מי מחיה אותו? מי נותן לו כל מה שנותן לו? מי נתן לו את אשתו? מי נתן לו את אשתו? הוא מתרברב על אשתו? אדם מתרברב על אשתו? צועק עליה? לא מגיע לבן אדם בכלל, לא מגיע לנו כלום בחיים. מכלכל חיים בחסד! הקדוש ברוך הוא הכל נותן לנו מתנות בחסד! כל מה שבאנו לעולם הזה זה בחסד! לא מגיע לנו כלום בכלל! אז מגיע לנו אישה? כלום לא מגיע לנו, האדם צריך להודות על כל נשימה. אדם מביא, קדוש ברוך הוא, הפעיל לך כזאת מתנה. הגמרא אומרת ביבמות, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא טובה, בלא ברכה, בלא חומה, בלא שמחה, בלא תורה. איזה דברים! כל השפע שבעולם יש לנו בזכות האישה! אז חס ושלום נתרברב עליה? נעשה לה קולצים, נשעיף לה פנים? נכעס עליה, נעיר לה? כל מה שיש לנו בעולם הזה זה בזכותה. כמה צריך לכבד אותה? כמה צריך לייקר אותה? הזוהר הקדוש מוסיף בכלל, מוסיף על הגמרא. מוסיף, בלא חיים, בלא כפרה, בלא, תראו איזה דברים הרב מביא. אדם צריך להגיד לאשתו, כן, זה כתוב בזוהר, זה לא שקר, את החיים שלי, את הנשמה שלי, את הטובה שלי, את התורה שלי, את הכל, כל השפע שלי בזכותך. אדם צריך להגיד, להגיד בפה מלא. אני מדבר לעצמי בראש ובראשונה, כל יום להגיד, כל יום להחמיא לאשתו, כל יום לפרגן, כל יום לשמח את אשתו. אחד הצדיקים כותב, אדם צריך מתחת לאדמה, לחפש מתחת לאדמה איך לשמח את אשתו. מתחת לאדמה, תעשה כל מה שביכולתך איך לשמח את אשתך. זה התפקיד שלנו! זה התפקיד שלנו, ושימח את אשתו אשר לקח! התפקיד שלנו לשמח אותה! לא התפקיד שלה לשמח אותנו! התפקיד שלנו לשמח אותה! וכל הילדים הצדיקים, זה גם היום ראיתי. אדם רוצה ילדים צדיקים? ככל שהוא יותר יאהב את אשתו, ככה יהיה לו יותר ילדים צדיקים. ככה כתוב בזוהר, זוהר הקדוש. ככל שאדם יותר יאהב את אשתו, ככה הילדים שלו יהיו יותר צדיקים, יותר שקדנים, יותר עובדי השם. יהיה להם חשק, חשק למצוות, חשק ללמוד תורה, חשק להתפלל, חשק לקום בבוקר. יהיה להם צמאון לעבוד את השם. יהיה להם לב בוער להשם. בזכות מה? בזכות שהאדם, ככל שהאדם יותר יאהב את אשתו. לאהוב את אשתו זה להרגיש אותה. לחשוב עליה, לא להסיע דעת ממנה. להרגיש, להרגיש מה כואב לה, מה היא צריכה עזרה, לשבת, לשוחח איתה, להגיד לה, חשבתי עלייך, כל היום אני חושב עלייך. מה את צריכה לעזור לה בכל מה שהיא צריכה לתמוך בה, לעודד אותה? זה תפקיד שלנו! זה תפקיד שלנו, זה לא תפקיד שלה! איי, איי, איי. מה בן אדם מקבל מזה? כמו שפתחנו. אתה, אתה... אתה לא יודע מה ייתן לך, מה אתה תקורא, כאילו לנשייכו כי יחידא תתעטרו! איזה עולם יפה היה לנו! צדיקים אומרים, רוב הצרות מפחיד! רוב הצרות שיש זה מצ, מצ, מצערם של נשים! שנשים בצער! השכינה בצער! אז בשביל זה אתה רוצה לעשות הפוך, אתה רוצה להביא טובות לעם ישראל, רוצה להביא ישועות, הצלחות, השפעות טובות. הכל בא בזכות שנכבד, נכבד את הנשים שלנו, נשמח אותם, נעודד אותם. נגרום להם לחיוכים כל היום שהאישה תשמח! האישה שמחה אז השכינה שמחה! האישה רוקדת אז השכינה רוקדת! האישה מאושרת אז השכינה מאושרת! לעבוד, לעבוד על זה, להתפלל! כל יום לקרוא משהו, להתפלל על זה! אתה תראה, השם יעזור לך! מה, השם לא... השם הראשון! הראשון רוצה שיהיה שלום בית! הקדוש ברוך הוא מחה את שמו! יש איסור מהיקת השם! לא תעשון כן להשם אלוקיכם! אסור למחוק את השם! את שם המפורש! והקדוש ברוך הוא אומר, בשביל שלום בית ימחה שמי על המים! כדי להטיל שלום בין איש לאשתו! הקדוש ברוך הוא מוחה את השם שלו בשביל שיהיה שלום בית! כמה השם רוצה שיהיה שלום בית! הרי הקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוכנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם! הקדוש ברוך הוא רוצה להשרות שכינתו בו. כל חורבן בית המקדש זה שהסתלקה השכינה, עלתה למעלה, אין מקום לשכינה לדור פה! וכתוב איש ואישה שזכו שכינה ביניהם! השכינה יורדת בתוך הבית! אז הקדוש ברוך הוא רוצה להשרות את השכינה! הוא רוצה ש... שיהיה שלום בית! הוא רוצה שהשכינה תבוא לפה! הוא רוצה לשרות בינינו! הוא רוצה לשכון בכל בית! אבל כתוב איש ואישה שזכו! שכינה ביניהם. מה זה זכו? מה זה זכו, הרב אומר? מה זה זכו? זכו בפיס? זכו זה מלשון הזדככו. איש ואישה שזכו, שזיככו את המעשים שלהם. זיככו את המעשים שלהם. כל אחד, כל אחד הסתכל עכשיו, לא מה השני צריך לתקן. מה הוא צריך לתקן? שיזכך את המעשים שלו, יראה איפה איפה, איפה הוא צריך לשפר, זה, זה זה הזכחו, זה הענווה, הענווה. להגיד, אני, אני, אולי, אולי אני לא בסדר, אולי. אפילו בתור אולי. זה הזכור. כבר אדם מזדכך, הוא רק מכניס למחשבה, אולי אני לא בסדר. אולי אשתי צודקת? אולי אני צריך לשפר את המעשים שלי? אולי אני צריך ללמוד על שלום בית? אולי? ואז הוא הולך, עושה פעולות לפי זה. איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. השכינה באה. כשהשכינה באה יש את כל הטובות שבעולם. כל ההשפעות שבעולם שהשכינה נמצאת בבית כמה כדאי, כמה כדאי, כמה כדאי אם חס ושלום, חס ושלום לא זכו אש אוכלתן, אש איי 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 כמה כמה יהי רצון שכל אחד, כל אחד גם, ש, שזכינו לשמוע את השיעור, כל אחד יעביר, יראה מישהו שיש לו חס ושלום חוסר שלום בית, שידע כמה הוא סובל, שידע כמה הוא סובל, כמה הוא סובל. אש אוכלתן זה גייני גיינום חוסר שלום בית. תבוא תגיד לו. תגיד לו מילה! מילה, מה שמעת מהשיעור? מילה, משהו, תן לו! תזרוק לו, תעיר לו את החיים, תציל אותו! תקרב אותו! איך היום ראיתי משפט מהצדיקים אומר, תדע לך, איך אדם... מאיפה אדם ידע אם הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא? אם הוא מקרב עוד אנשים. זה יהיה הסימן שלו. איך אדם ידע אם הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אם הוא מקרב עוד אנשים. שמעת שיעור? נהיה לך טוב? הרווחת מזה? קיבלת מזה דברים טובים? שגם לשני יהיה טוב. שגם הוא ינצל לו הבית. אתה מציל את אשתו, את הילדים שלו. אתה מציל לו את החיים, את החיים אתה מציל לו. כמה כדאי, כמה כדאי. תודה להשם יתברך, תודה להשם יתברך. על כל הדיבורים שהיזק אותנו, שקירב אתנו. אני רק אגיד פה לתועלת כולנו את המספר של ההפצה של הספרים של הרב שלום. דעו לכם כמה חשוב, כמה חשוב לעסוק, לעסוק בהפצה. יש ממש, יש הרבה אנשים, הרבה אנשים סובלים, הם סובלים בחיים. ולמה הם סובלים, כמו שעכשיו קראנו מרבי נחמן, למה סובלים? כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך עשרון הדת. הם סובלים רק בגלל שאין להם דת, רק בגלל זה הם סובלים. איזה דת של אמונה! חסר להם דעת של אמונה! ורבנו כותב, מי שאין לו אמונה חייו אינם חיים! חייו אינם חיים! אתם מבינים מה זה? שאנשים סובלים בעולם הזה, אי אפשר לתאר את הסבל שלהם! ולמה? רבנו כותב סיבה אחת, כי אין להם דעת! אינו אלא אל, לפי ערי חסרון הדעת, דעת של אמונה. דע כי עיקר הגלות אינו אלא בשביל חסרון אמונה. זה כל הגלות הזאת, גלות פרטית, גלות כללית. והספרים <coughs> האלה, הספרים של הרב שלום, מלאים, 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 מפוצצים, קדושים בדעת של אמונה. בדעת של אמונה שהכל זה השם, ותפנה להשם, לה ולך תתבודד, ואישה זה השם, והילדים זה השם, כל הספרים שלו מלאים מזה, מלאים! אז בעזרת השם, הטלפון של ההפצה, המספר, זה 052-224-06 96. עוד פעם, המספר של ההפצה זה 052-240-696 זה מספר שאתה יכול להשיג שם את כל הספרים, כל הספרים יש ספרים, יש חוברות, יש עולם שלם, עולם שלם. נראה לך, יש קטלוג, יש בלי סוף ספרים גדולים, יש חוברות קטנות, הכל, הכל. יש דיסקים, יש... יש קו האמונה, מי שרוצה לשמוע, גם המספר של קו האמונה, יש שמה... שיעורים בלי סוף, בלי סוף שיעורים. מי שקשה לו לקרוא בספר, יש שם שיעורים בלי סוף. המספר של קו האמונה זה, מה שאני זוכר, 0, 2, 6, 4, 4, 4, 250. זה המספר של קו האמונה. עוד פעם, 0, 2, שש, ארבע, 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 250. אתה נכנס שמה, יש שמה... אתה לוחץ שיעורים, יש שמה שיעורים מספר 2, שיעורים, יש שמה איזה שיעורים שאתה רוצה, כל הסגנונות, הכל, הכל, הכל. בכל הנושאים תעבור, תשמע כמה נושאים תשמע. תשמע, תת... יהיה לך אמונה בחיים, מי שיש לו אמונה חייב חיים! תחיה חיים יפים בעולם הזה! הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו בשביל לסבול! נשמה טובה! הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו בשביל לסבול! יש טעות, טעות גדולה, שאנשים חיים איתה מקטנות. מקטנות אנשים חיים עם זה. הקדוש ברוך הוא ברא אותי, ברא אותנו בעולם בשביל לסבול. איזה טעות נוראה, איזה, איזה נורא זה. רק המחשבה הזאת היא מפחיד, רק לחשוב את המחשבה הזאת. תראו מה... רבנו כותב, כבר אמרנו את זה פעם, בתורה ס"ד, ליקוטי מוהר"ן, תורה ס"ד, כותב רבי נחמן, כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מגע... מראה רחמנותו? <אז> רבותיי, רבנו הקדוש, תראו מה אומר לנו. השם יתברך, מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. נשמה טובה, הקדוש ברוך הוא ברא אותך בשביל לרחם עליך! זה מי אומר? לא אני, אסף! זה אומר רבנו! רבי נחמן מברסלב, רבנו הקדוש! הוא אומר לך, אתה יודע למה השם ברא אותך? השם ברא אותך בשביל לרחם עליך! אם הוא לא היה בורא אותך, איך הוא ראה? היה מראה את הרחמנות שלו? הוא רוצה לרחם עליך! הוא רוצה להיטיב לך את כל הטובות שבעולם! את זה, את זה, את הידיעה הזאת אתה צריך להכניס לשכל! את הידיעה הזאתי! הספרים האלה מלאים בידיעה הזאתי! מלאים, מלאים! כל הספרים, כל החוברות מלאים בידיעה, כל הקו האמונה זה מלא בידיעה הזאת שהקדוש ברוך הוא רחמן. הוא ברא אותנו בשביל לרחם עלינו. הוא עשה איתנו ועושה איתנו ויעשה איתנו רק טוב. כי אבא לא עושה רע לילדים שלו, אבא עושה רק טוב לילדים שלו. שבח שמו לעד. אז בעזרת השם מתברך, יהי רצון, יהי רצון שנזכה, אני בראש ובראשונה, להפנים, להפנים, לחיות את מה שדיברנו, לחיות את זה, ליישם את זה, ללכת עם זה, לקיים את זה, לקיים את זה בפועל, בעזרת השם. כולנו נזכה בעזרת השם, שיהיה לנו שלום בית אמיתי. נזכה לאהוב את הנשים, כל אחד יאהב את הנשים, כל אחד יאהב את האישה שלו. נזכה לאהוב את האישה שלנו כמו שהשם רוצה, לאהוב אהבה אמיתית, אהבה שלמה, באמת באמת, בעזרת השם. וככה להמשיך את כל הישועות, כל ההשפעות הטובות. אמן כן יהי רצון.